טוב, הוא לא יכול לצאת, צריך עם כננת. בסדר, תן בינתיים לצלם. נו, חבר אליו. שנייה אחת. חבר אליו כננת, שחר, יאללה. איזה גז. יוסי, אנחנו נחבר כננת, נמשוך אותך. תצלמי, זה מקליט כבר. אל תעמוד קרוב, תעמוד בערך פה. לא רציני. שחר, תשחרר את הכננת, שחר. מה אני עושה? רוצה מכות פה ליד כולם? לא הכולו נעב. תגיד, אפשר לקחת לך את הידיים שנייה? יוסי, יעמוד ישר, יותר טוב? לא משנה, אתה נותן לו פה משפט קטנה. ראי דבר כזה? זה שם, זה גם מה שאתה מתחיל לצלוח אותה. יכול להיות שיש מים כבר בדשבורד. כן, יש קצת מים בזה, לא מוציא את הדבשה. שחר, יש קצת מים בדשבורד. הוא לא מוצא את הגז. כן. לא במכה. אתה ב4x4? כן. שים 4x4 ולא. איך לא? אני נמצא אחורה. 4x4 ותלחץ יחד באוברייד? לוחץ על האוברייד. יאללה. אנחנו צריכים לחבר גם את שלי, עם שתי כלים. רק עם שתי כלים. חשבתי שסידרתי את הכננת.